שם מישהו לא קיבל דף על השולחן שם יד אלי. אז אנחנו בשבוע שעבר דיברנו, וגם לפני שבועיים, על בעיית קניין בדבר שלא בא לעולם, קניין דברים, והזכרתי שישנו איזשהו פטנט, ישנה איזושהי אפשרות לאפשר פעולות שהן כמו קניינים, או חוזים, גם על דברים שהם בגדר של דבר שלא בא לעולם. כלומר שבדרך רגילה, קניין אינו יכול לחול עליו. אז אנחנו היום נראה, הזכרתי את הנהגת חכמי ספרד, אנחנו נראה את זה היום בעזרת השם, אבל לפני כן אני רוצה להביא עוד כמה מקרים, שבהם אנחנו רואים את הבעייתיות שיש, בעשיית חוזה בעצם על דבר שאין בו ממש, שאין איזשהו חפץ ממשי שאתה יכול להעביר אותו מאחד לשני. אז תראו למשל, במקום מספר אחד, בשו"ת תרים מיגש. שו"ת תרים מיגש. ראובן ושמעון ולוי היו שותים יין במקום אחד ביום שבת. והעידו שמעון ולוי על ראובן, איך קנו ממנו בלשון מעכשיו, שנתרצה מבלי אונס, לישא את פלונית בת דודו בשיער ראשה. מה קרה בשיער ראשה? פירוש, מבלי נדוניה, שתכניס לו. מה הוא הסכים לשאת אותה... תגולה רסה. יפה. כן, הסכים לשאת אותה בלי נדוניה. והודעה הודעה גמורה, שאם לא יישא אותה, שיהיה לה אצלו 100 דינרים בתורת חוב, כלומר, שאם הוא לא ישלם, אם הוא לא יישא אותה, הוא יצא לשלם את 100 דינרים, ולא קבעו זמן לחופה, וקמו מאותו מעמד, באותה השבת שבה הייתה התחייבות הזאת, ולערב קיבצו אבי הנערה ואימה קהל לגמור על שינוחים, והעידו על עצמם אבי הנערה ואחיה בעניין שלם ולשון מעכשיו לתת לה בנדוניה חצי הבית שיש להם, ומעט דינרים עוד לסוף שנה תמימה. ונתרצה הוא לכונסה אחר עבור השנה נזכרת, ולא חייבו את החוזר בו מהם דבר. למה פתאום בהתכנסות הזאת במוצאי שבת, אז הסכים אבי הנערה, התחייב אבי הנערה לתת נדוניה, כן, נדוניה גדולה, חצי הבית שיש להם, ומאה דינרים. למה פתאום הרי הייתה לפני כן הסכמה של האיש נישא אותה, בלי צורך בנדוניה, בשיער ראשה, מה קרה פה, מה התרחש בינתיים? היה דבר פשוט, מה שהיה, שהאבא שלה לא ידע על ההתחייבות הזאת. מה אותה התחייבות הייתה בשבת, בצהריים, שמעון ולוי העידו עליה, על ההתחייבות של ראובן לשאת את הבדודה בלי נדוניה, אבל האבא שלה לא ידע על ההתחייבות הזאת. במוצאי שבת שעשו את הוורק, מה שנקרא, כן, גמרו את השידוכים, התחייב האבא על חצי הבית. אחר כך נודע לו שבעצם החתן הסכים כבר לשאת אותה בלי נדוניה, בשבת בצהריים. כן, ואחר כך ידע אבי הנערה במה שהעידו שמעון ולוי על ראובן ביום שבת, ותבעו אותו שיכנוס אותה מבלי שום נדוניה שיתנו לה, או שיפרע 100 דינרים להיות השטר שאין בו זמן. כלומר, אחרי מוצא אחר כך נודע לו שהייתה התחייבות של אותו ראובן לשאת אותה בלא קבלת נדוניה, והתחייב, אפילו התחייבות כספית, שאם לא יישא אותה ישלם 100 דינרים, דורש עכשיו אבא של הנערה
תיסע אותה בלי נדוניה. כל מה שהתחייבתי, לא ידעתי שאתה התחייבת כבר לפני כן, לעשות אותה בלי נדוניה. ואז בא לו רימי גש, מה? שידוכין. שידוכין, לשדך הבנות. זה היה בשבת. אז תראו, קודם כל בשבת, קודם כל בשבת, בשבת מותר להתעסק בעניין שידוכים, ולשדך הבנות, מותר בשבת, ככה שרים בשיר, ולשדך הבנות, נכון ככה שרים. ונכון? וחוץ מזה, גם נגיד שהיה אסור, זה לא אומר שזה בדיעבד לא מועיל. איך התחיל לעשות? היו שונים לשדך הבנים. אבל היו שותים יין. היה שיקור, אתה אומר? נו, נו. מה? כי כנראה הייתה נפשו טובה עליו באותו זמן, כנראה, אבל לא היה שיקור. היה שיקור, אז אין שאלה. לא היה שיקור. כן, כתוב בלי עונב, לא היה שיקור. יודיענו אדוננו. לא רק זה, הרב, במוצאי שבת הוא לא אמר שהוא לא רוצה, רק הם נתנו, אבל הוא בא לשידוך, בא לאירוסין, בא לתנאים. הוא נכון, הוא בא לתנאים, בסדר גמור. עכשיו, אבל השאלה היא, האם הוא זכאי לקבל את הנדוניה, או שהוא חייב להסכים לשאת אותה גם בלי הנדוניה? יודיענו אדוננו, אם מה שהעיד בו שמעון ולוי על ראובן יסמכת עם לאו, הוא מחויב לכונסה מבלי שתוציא לה שום נדוניה, תוציא לו שום נדוניה. או יפרע, סך אם לא רצה. זו השאלה ששאלו את הרימי גש. הרימי גש הוא מחשובי, מראשוני הראשונים. של הרמב״ם. הרב של הרמב״ם. מה השאלה? מה השאלה? בצהריים לא דיברו על משהו. כן. אבא הוסיף משהו בלספק. אבל אבא הוסיף בגלל שהוא לא ידע. הוא לא קרא, הוא הוסיף. הוא לא ידע. מה זה הוסיף? הוא לא ידע, אם היה יודע שיש התחייבות. מה זה שונה, אבל עכשיו עושים את התנאים, כולל התנאי הזה שאני חציפה, והכל טוב. תראה, עוד פעם, יש פה בעצם התחייבות מוחלטת של ראובן, לעשות אותה בלי נדוניה, או לשלם 100 דינרים. זה התחייבות כזאת. הוא לא מחל, הוא לא, האבא שלה, האבא שלה... מה? המתנה הזאת הייתה, אבל זאת הייתה, כן, על דעת זה, שבלי זה הוא לא יסכים לשאת אותה. זה משהו של נדוניה. הוא חשב שבלי זה הוא לא יסכים. והוא שתק, הוא לא אמר שאני מסכים גם בלי זה. אם היה אומר, אני מסכים גם בלי זה, והיה אומר לו, האבא שלה, אף פי כן, אני רוצה לתת לך מתנה, מצוין. אבל זה לא מה שהיה. הוא הסתיר את זה שהוא לפני כן כבר הסכים לתת לה, לשאת אותה בלי נדוניה. הוא הסתיר את זה. אבל לא היה שום חייבות. מה? איזה חייבות? איפה שיחה בין אנשים? כעשו קניין. עשו קניין. כתוב שעשו קניין. כך כתוב בשורה הראשונה. קנו ממנו בלשון מעכשיו. בשבת. שידוכין. כן, קניין. כתוב ככה בשורה הראשונה. קנו ממנו, אמרתי, קודם כל שידוכין מותר, וחוץ מזה גם אם לא, בדיעבד ודאי תקף. קניין על התחייבות. קניין על התחייבות. האם מועיל קניין על התחייבות? יפה, זאת השאלה. אומר על זה הרימי גש. תשובה. עמדנו על שאלה זו, והתבוננו בפרקיה, וראינו שהקניין שהעיד בו על ראובן שקנו מידו שיישא את בת דודו, אינו קניין כפי שורת הדין. למה? להיותו קניין על פעולה שיעשו אותה. והוא נקרא קניין דברים שאינו קניין. זה לא קניין. למה זה לא קניין? כי זה קניין על פעולה. לא בגלל שזה היה בשבת. זאת לא הסיבה. בגלל שזה קניין על פעולה. קניין על פעולה איננו קניין. זה קניין דברים. אפשר להקנות חפצים. אי אפשר להקנות פעולות. קניין על פעולה איננו קניין. כן. דיברנו על זה בשבוע שעבר, על השאלה הזאת, ששתי תשובות היו בדבר, או משום שלפני מתן תורה אולי זה היה שונה, או משום שהייתה שבועה. ישבה לי, הייתה שבועה. שבועה כן מועילה, ככה מהריבש. עכשיו הייתה שבועה, פה לא הייתה שבועה, היה קניין, לא הייתה שבועה. שבועה זה שונה. לא היה קניין. היה, אולי גם היה קניין, אבל היה, מה שהיה פה, זה שהייתה
אצל עשיו, יעקב ועשיו הייתה שבועה, היא שבה לי כיום. כך כתוב שם, היא שבה, הייתה שבועה, שבועה מועילה. אבל כאן לא הייתה שבועה, היה קניין, אומר אם יגש, קניין לא מועיל על פעולה, קניין מועיל על חפץ. לפי שהקניין לא מועיל, אלא בכל דבר שיש בו עצם, או בפעולות שהם מקרים, ואין להם עצם. וכן מה שנזכר בשטר, מה שהעידו עליו שעודה, שאם לא יישא איתה, שייתן לה אצלו 100 דינרים בתורת חוב, הוא גם כן בלתי קיים. לפי שההודעה שעודה הוא חייב, הוא חייב להטלה, הנה תלה אותה בתנאי, והיא אסמכת שאינה קונה כפי שורת הדין. אם כן, אומר פה שני דברים. קודם כל, ההתחייבות שלו לשאת אותה היא לא התחייבות. למה לא התחייבות? כי זה התחייבות לפעולה. התחייבות לפעולה אין לתוקף לפי ההלכה. יש פה גם התחייבות כספית? גם זה לא תקף. למה לא תקף? כי זו התחייבות מותנית. התחייבות מותנית נחשבת אסמכתה. מה זה אסמכתה? אסמכתה זה דבר שאדם סומך בדעתו שלא יצטרך לתת. זו התחייבות שאין לה תוקף. זה לא פונקציה של גודל הכסף? לפי הרמב״ם והרימי גש שהרמב״ם הולך בעקבותיו, לא. לא משנה הגודל, השאלה אם זו התחייבות, התחייבות מותנית או התחייבות לא מותנית. יש מהראשונים שאומרים את מה שאתה אומר, שהשאלה אם זה אסמכתה או לא תלויה בגובה הסכום. לפי הרמב״ם זה לא תלוי בגובה הסכום, תלוי אם זה מותנה או לא מותנה. אז אני אחזור. שאל פה השואל, שאל השואל, האם אין משמעות לגובה הכסף? זאת אומרת, שאני אומר שהתחייבות מותנית היא אינה התחייבות תקפה כי היא אסמכתה, האם זה תלוי בגובה הכסף, בסכום שהוא מתחייב? לגבי הסכום. אמרתי, לפי הרימי גש, הרמב״ם בעקבותיו, הסכום לא משנה. מה שמשנה, העובדה של התחייבות בתנאי. התחייבות בתנאי היא נחשבת התחייבות שלא תקפה, כי אדם סמך בדעתו שהוא לא יצטרך לשלם. יש תנאי שהיה משחרר אותו מהתשלום. וזה לא משנה, לא משנה גובה הסכום. ולכן, עומד פה הרימי גש בשני הכיוונים. גם מהכיוון של ההתחייבות לפעולה, אין לה תוקף, כי זה התחייבות למעשה, ולא התחייבות למכור, לתת חפץ, וגם מצד הכנס, או ההתחייבות הכספית שהייתה פה, גם היא איננה תקפה, כי זו התחייבות כספית שמותנית בתנאי. דומה לדבר, בתרומת מקום מספר 3, תרומת הדשן, כן? שם היה שאלה על התחייבות לגרש. שאלתני על דבר קניין סודר שנעשה בין איש לאשתו, שעשו גירושין. התחייבו אחד השני להתגרש. וגם העמידו כנסות על ככה, מי שיעבור, שיתחייב כך וכך, והרחת הרבה בדיני אסמכת, אומר את זה שנראה לפקפק, היה קניין סודר שהקנה הבא לאשתו שהגרשנה, והיא, אין שום קניין חל כלל. קנית במיימון להדיה, ואין שום קניין נתפס על זה. אם כן, אף על הכנס אין לא חל. כבן בקניין אחד נעשה, אבל כמו קנאת וחמור, כנמצא כאן פרק בימי שמת, אומר אם כן, תרומת הדשן, אדם שעשה קניין שבו מתחייב לגרש את אשתו, אין לזה תוקף. למה זה קניין למעשה? מוסיף עוד גם הכנס שכנס את עצמו, אם לא יעשה את זה שישלם, גם זה לא תקף. למה? כי ברגע שהקניין לא תקף, גם הכנס שבאיתו לא תקף, זה כמו כאן יעת וחמור. שהיות שאת החמור, את אותך אפשר לתנות גם את החמור. כלומר, כשיש לך בחוזה אחד שני דברים, שאחד אפשר לתנות ואחד לא, אז מילא אם אתה לא קונה אחד, גם לא קונה את השני. אז גם התרומת הדשת, כמו שאני דברים מגש, אותו רעיון, שאם אתה עושה קניין אפילו, על מעשה, על פעולה, ולא על חפץ ממשי שקיים, אין לזה תוקף. ולכן גם אתה אומר, אני אעשה קניין על מחירה, שסחורה שלא נמצאת אצלי עכשיו. אני מבטיח, כן, מתחייב להביא את הסחורה ולמכור לך אותה. גם זה איננו תקף לפי הלכה. גם לא תקף. גם לא תקף, אותו דבר, אין לזה משמעות. גם החתימה על חוזה, לפי ההלכה, אני לא אומר כרגע מנהג המדינה, לפי ההלכה, לא תקף, לא תקף. מנהג המדינה, נכון. והיום נמצא גם דרך נוספת, נכון. ויש, אני הבאתי פה גם דוגמה של פסק דין שנידון בבית הדין האזורי
בתל אביב, ואחר כך גם בעירור בבטן הגדול, כן? ומעניין שאז סוגיות מעין אלו באו בפני בית הדין, זה היה סוגיה של, תראו את המקרה, למה להאריך בדברים, תראו את המקרה, מקום מספר 4, כן? נידון בית הדין הרבני אזורי בתל אביב, לפני הדיינים הרבנים קוליץ, מזרחי ושמחה כהן קוק, בעניין התובעים, הסתדרות אגודת ישראל ופעולי אגודת ישראל רחובות, נגד התובעת מפד"ל סניף רחובות. מה? נגד? נגד הנתבעים, מפד"ל סניף רחובות. כן, על מה התביעה? כן, נכון. אחד. להם היה אבל חמישה טוענים, לעבדל היה עורך דין אחד. כן? מה המקרה? הנידון, תביעה לקיום הסכם תביעה מצד מפלגת אגודת ישראל, רחובות נגד המפד"ל ברחובות שהופיעו ברשימה משותפת בבחירות לעירייה, שתבצע את ההסכם שביניהם, שלפי תנאיו על אחד מציגי המפד"ל בעירייה, להתפטר לטובת נציג אגודת ישראל. מאם יש תוקף להסכם כזה, שאינו אלא אסמכתא, בדברים שלא באו לעולם שאין בו ממש. כן? זה אם כן השאלה. לכבד הסכם רוטציה שהתחייבו ביניהם. האם אפשר לפי הלכה להתחייב על הסכם רוטציה? מה? כתבו הסכם. אז גם כאן זו אותה שאלה. יכולה בדיוק אותה שאלה, שאלה של קניין דברים. יש פה התחייבות למעשה, לעשיית מעשה. בית הדין כאן אומר שבאמת אי אפשר להתחייב, כאן במקרה הספציפי הזה הוא כן נותן תוקף להסכם הרוטציה מכוח סיבה מיוחדת, לא מכוח הקניין הרגיל, אלא מכוח שעוסקים פה בענייני ציבור, שם יש תוקף לזה. תראו את הבאתי פה רק את המסקנות, לא את כל השקלא וטריא הארוכה שיש כאן, המסקנות של פסק הדין: ציבור ובני העיר חייבים לקיים התחייבויותיהם גם מבלי שנעשה עליהם קניין, הן משום שציבור זה לא כבי דין לכל ישראל, והן משום ששותפים אינם צריכים קניין, וכן משום תקלת הציבור שלא יבוא לידי קצתות ומריבות. מה זה ציבור? ועוד ב' פה, גם איגוד בעלי אומניות דינו לגבי חבריו כדינו של ציבור. הלכה זו שציבור אינו צריך קניין ודבריו נכתובים וחיתומים דמי, כמסורים דמי, חל לא רק בדברים שקניין מועיל בהם, אלא גם בדברים שאין הקניין חל בהם. הנקודה היא פה, הם חתמו על התחייבות, כן, של רוטציה, של זה המקרה, עשו אפילו קניין, עשו גם קניין, אבל הקניין פה היה על התנהגות, ראינו קודם, בשתי התשובות הקודמות, גם של הרימי גש וגם של תרומת הדשן, שהתחייבות להתנהגות איננה תקפה, זה נחשב קניין דברים, אז גם פה לכל התחייבות להתנהגות שאיננה תקפה, אומר על זה פה בית הדין, הכל טוב ויפה, אבל בציבור זה משהו אחר. כשציבור מתחייב, או כשיש התחייבות בענייני ציבור, זה תקף גם בלי קניין, אפילו לא היה נעשה קניין. יתרה מזאת, נוסיף עוד בית הדין עוד משהו, שגם בדברים, וזו הנקודה החשובה, זה הציבור לא רק בא לפתור את בעיית הקניין, זאת אומרת שאין צורך בקניין, אלא אפשר גם בלי קניין, אלא גם כאשר מדובר בדבר שקניין לא חל עליו, לא יכול לחול עליו, שגם היו עושים קניין לא היה תקף, גם אז כשמדובר בציבור, זה כן יכול להיות תקף. בציבור זה יכול... איך זה שהרבנים, שהדיינים לא פסלו את עצמם? סביר להניח שמנשי... לא שומע? איך זה שהדיינים לא פסלו את עצמם? הם סביר להניח שמנשי אגודה. איך הדיינים לא פסלו את עצמם? איך הדיינים לא פסלו? אני לא יודע, לא יודע מי הם, ולא יודע למה לא פסלו. פה דווקא בסופו של דבר, כן, לא פסלו את עצמם, בקיצור, לא פסלו את עצמם בנקודה הזאת, והוא אומר שמנשי אגודה, אני לא יודע מה הם מצביעים, לא יודע מה הם מצביעים הדיינים, לא יודע, לא פסלו את עצמם. בכל אופן, ככה אם כן אומר, וגם כאשר מדובר ביחיד שפועל על דעת ציבור, ציבור זה לא רק כל כלל ישראל, גם יחיד שפועל על דעת ציבור, כן, גם פה דינו כציבור לא יכול לחזור בשורה האחרונה, כן, והוא הדין ביחיד המתחייב כלפי הציבור, אף כשאינו נציג הציבור, התחייבות של יחיד, כן, כלפי הציבור, דינה כציבור גם כן, שגם אם לא היה קניין, וגם אם זה בדבר שלא תקף, לא תופס בו קניין, אז זה מחייב,
וזה אם כן מה שפוסק בדמיין. הדבר הזה הגיע גם לערעור, לפי הבית הדין הגדול. גם ישבו הרב ניסים, כן, שהיה אז הרב הראשי לישראל, הרב אליושיב והרב אליעזר גולדשמיט. ישבו בערעור של על זה, תראו עד איפה זה הגיע. המחלוקת הזאת לגבי עיריית רחובות, כן? האם לקיים הסכם רוטציה בעיריית רחובות? הגיע עד לבית הדין הגדול. מה? יכול להיות שאני בינתיים. אני יודע, כן, לא, תראו איך, תראו, אני חייב לומר שאני, אני חייב לומר שיש פה דבר אחד, יש פה דבר אחד, שאני חייב לומר שיש בו משהו חיובי, מעבר לדיון עצמו, שהנה, אני מדבר פה בנציגי ציבור דתיים, שהלכו להתדיין לפי דין תורה, זה דבר יפה, הלכו לבית דין האזורי, אחד הציבור לא היה שבע רצון, הלכו לראות בית דין הגדול, דיינו בדין תורה, אגב, היום, היום בתי הדין יהיו מינויים לדון בזה בכלל. כי השופט ברק אסר על בתי הדין להתעסק בנושאים שלא קשורים לענייני נישואים. אז כל זה היום בכלל לא יכול להגיע לבתי הדין הרבניים. ובדין בורר? מקצת בוררות. יכולים כאנשים פרטיים אולי, אני לא יודע אם יתיר להם, אבל כבית דין, כבית דין, אסר עליהם לדון בכל דבר, אז הוא, תשמע, אתה לא צריך לשכנע אותי למה הדבר הזה חמור מאוד, אבל ככה קבע השופט ברק, שהם מוסמכים, הרי תראה, אתה לא, אי אפשר להתעלם מהמגמה שהייתה לו, כמה שיותר לצמצם את הסמכות. הרי ברגע שאתה תתיר להם לדון, כמו שאתה אומר, על פי הסכם בוררות, הם יכולים להיות ערכאה מתחרה לבתי המשפט. כן? כי האנשים רוצים להחלט. ילכו לדיין בית דין רבני. אם שני הצדדים רוצים להחלט. זה ברור, זה אפשר גם. אני אומר, אבל פה אתה מגיע להם מתוקף היותם גוף שהוא גוף ממלכתי. אתה לא מגיע לשלושה דיינים פרטיים שאתה רוצה שיהיו בוררים במקרה שלך. צו ירושלים דתיים כן יכולים להוציא. צו ירושלים יכולים להוציא, כן. צו ירושלים יכולים להוציא. נכון, ירושה, כן, זה ברור. אתה צודק. כדי להוציא צו ירושה, צריך הסכמה של כל היורשים, שמקבלים להם את סמכות. את סמכות, שמקבלים להם את סמכות, את סמכות בית הדין. נכון. ב-100%. אבל אני אומר, בעניינים אמונות או בעניינים כאלו פוליטיים, אז גם הסכמה לא תועיל, לפי מה שאמר ברק. אז כאן, אם כן, הנידון הזה הגיע פה לערעור, ואופה, זה פסק דין ארוך, שבאתי רק חלק ממנו. תראו בפסקה השנייה, אז מתייחסים פה לאחת הטענות של המערערים, והם אומרים, הרי בנוסף, עוד טענה נטענה. מקור 5 פסקה שנייה, אותה נטענה, הרי בנוסף לכך שההתחייבויות שבנידון הן דבר שלא בא לעולם והסמכת, הרי הם גם קניין דברים באלמה, כי הרי הכתב אשר חייקין חתם עליו, כן, זה אמרנו, היה פה מסמך בכתב, חייקין זה אותו אחד שצריך היה להתפטר, אינו התפטרות עצמה, אלא התחייבות להתפטר, והרי זה ממש ההלכה שבשולחן ערוך, ראש משפט, מי שקנו ממנו שיעשה שטר מכילה לחברו, הוא קניין דברים. כלומר, אם האדם עושים קניין, חותמים, אני מתחייב למחול, אני מתחייב לוותר, זה קניין דברים, זה קניין על עשיית מעשה שאין לו תוקף. אומר על זה בית הדין, זה לא משנה מה הפגם בקניין פה? האם זה מצד הסמכתה, מצד דבר שלא בא לעולם, מצד קניין דברים, כל הדברים האלו, כאשר מדובר בציבור, הם אינם מהווים חיסרון, אינם פוגעים במעשה הציבור, ולכן ההתחייבות היא התחייבות תקפה. ואז הוא מוסיף עוד משהו, תראו, אולם בעיה אחרת מתעוררת, כן?
הרי ייתכן כי כל זה בפסקה, שתי פסקות אחר כך, ייתכן כל זהו, היינו, כוחו היפה של הציבור להקנאותיו, בלי מעשה, הקניין, וגם בדברים של קניין בועין בהם, אינו אלא אם עצם הדבר הוא בר קניין, כלומר העצם, העניין ממהותו, מסוג הדברים שהם בתחום הקניינים, אבל פה מדובר בדבר שהוא לא בר קניין בכלל, איך אתה יכול להקנות התחייבות לעשות רוטציה, להקנות התפטרות, זה לא בר קניין, אז אולי על זה גם ציבור לא מועיל, אומר בית הדין, לא, בציבור מועיל גם על זה, מה הראיה שלו, יש לו ראיה מעניינת, ראיה, תראו בפסקה לפני האחרונה, פסקה לפני האחרונה, מתשובת הרמץ, ועל מה הייתה התשובה שם? בנידון ההלכה, באדם שהקהל נותן לו חזקה במצווה, גון גלילה, או שהציבור קורא בקביעות בספר תורה שלו, אשר הדין הוא שאסור לשנות, כפי שנפסק בשולחן ערוך, חושבים משפט, סימן קוף ממתת סיף למד א' ברימה, כן, זאת אומרת, יש לו עכשיו חזקה על גלילה, חזקה שיקראו בספר תורה שלו, או כל חזקה אחרת, ומה אנחנו אומרים? חזקה תקפה, אסור לשנות. למה אסור לשנות? במה הוא קנה? יש לחקור, אומר הוא פה בשוט הרמאס, במה קנה אל גברה, דבר זה? זה לא היה שום קניין, וגם לא היה מועיל קניין בזה. כן חזקה להתפלל, או לגדול הספר, תורה כמובן, וצריך לומר, זה דברי הקהל, דברי הקהל מועיל בלי קניין. דברים של ציבור מועילים בלי קניין, ולכן קנה אותו אחד את החזקה שדיברנו עליה קודם, ו... זה בחזקה שאמרו לו, חזקה שהיא נוצרה מעצמה, בלי שיגידו לו שזה... פה מדובר, במקרה הזה מדובר, לא נכנס כרגע לשאלה של חזקות בתפילה, וזה לא נכנס, פה מדובר בחזקה, בחזקה שהקהל נתן לו, נתנו לו חזקה, על זה אנחנו מדברים, לא נכנס כרגע לשאלה של חזקה, בלי שהקהל נתן לו חזקה. אבל מביא עכשיו עוד ראייה לדבר הזה, והוא מדברי, מה שהוא הביא מהרם שיק. בסוף הפסקה כאן, שלוש שורות אחרונות, כן? והראייה היא ממה שאמרה תורה, לבד ממקריו על האבות. מה נאמר שם? שם נאמר שהייתה חלוקה, כן? הייתה חלוקה של עבודת הכהנים במקדש. היו כבדלת משמרות כהונה, כל משמר עבד שבוע. איך זה תקף? כלומר, איך תקף הדבר הזה? למה לא יכול לבוא כהן, אני רוצה לבוא גם בשבוע הבא? אז מה, איך אתה יכול לנשל אותי מעבודה במקדש שבוע הבא? לא, זה תקף. למה זה תקף? רואים מכאן שכשמדובר בעניינים של ציבור, גם בדברים שלא נכנסים בתחום הקניינים, מועילה התחייבות והתקפה לפי הלכה. כך יוצא לנו מהדברים האלה. סיכום הדברים יוצא לנו כך, שלמרות מה שראינו, שקניין לא מועיל, אין לו תוקף כשמדובר בהתחייבות לעשות מעשה, אף על פי כן, כשמדובר בציבור, אז הדבר הזה מועיל. אבל אנחנו עוסקים פה בעניינים שהם לא של ציבור. איך אפשר לתת תוקף לקניין, על התחייבות לעשות מעשה, כאשר לא עוסקים בציבור. זאת השאלה שלנו. אז דיברנו שבוע שעבר על מנהג המדינה, אולי מצד זה אפשר יהיה לתת תוקף, מצד מנהג המדינה, ופה יש לנו עכשיו אפשרות נוספת שלא תלויה במנהג המדינה, והיא האפשרות לעשות את זה על ידי כנסות כספיים. כבר החתן סופר, בעמוד הקודם, בעמוד 2, סליחה, במקום מספר 2, בעמוד הראשון, מביא, באמת שאי אפשר לשום קניין שיחול לאדם שיתחייב לישא אישה פלונית, בשבח יצורך הקדמונים לתקן חרמות וכנסות בתנאים ששידוכים, משום שאין שום קניין בחיוב חל על נישואי אישה. כשעושים תנאים ומתחייבים הצדדים לשאת את האישה בתאריך מסוים, איך זה מועיל? איך התנאים הזה מועיל? אין, זה התחייבות לעשות מעשה, ראינו קודם בברי מיגש, שהתחייבות לשאת אישה היא לא תקפה, התחייבות לגרש היא לא תקפה, התחייבות לעשות רוטציה היא גם כן לא תקפה, אלא אם כן זה ציבור. אז איך אם כן אפשר לעשות הסכם תנאים שבהם בתנאים האלו מתחייב פלויני לשאת את אלמונית? איך מועיל הדבר הזה? מועיל על ידי כנסות. אבל גם לגבי כנסות, צריך לדעת איך עושים את זה.
שהרי, אני חוזר למה שהזכרתי קודם ככה, כבדרך אגב, והוא, איזה כנס יהיה לו תוקף ולא, בלי בעיה של הסמכתה. לפי הרמב״ם, כן. שני הפתרונות, או מכוח מנהג המדינה, כלומר, ברגע שהמדינה ככה נוהגת, אז יש שזה אולי תוקף. ראינו, למה יש שזה תוקף? קצת מנהג המדינה, או אם לא מנהג המדינה, התחייבות כספית. ואנחנו בעצם... גם שמענו על מנהג המדינה, אז זה היה בניהול עסקאות, הרי יש בלי סוד דברים, תראה, הפוסקים דיברו, לא הבאתי את הכל, כי רק רציתי רק, בשביל סקירה, יש נושא שנניח הסכם בלעדיות. הסכם בלעדיות. האם אפשר ליצור הסכם בלעדיות לפי הלכה? או שנגיד לא, זה עוד פעם, זה התחייבות התנהגות. מסכים מאוד, זאת אומרת, זה יוצר קושי גדול בחיי המסחר. כן, זה יוצר קושי גדול, אבל... כשבאים ואומרים שהשאיפה היא האוטופיה שהמדינה תנהג לפי תורה, אז הנה פה יש, אתה רואה, את הסוגיה מאוד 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 רחבה, שבעצם ההלכה לא עוזרת לזה. נכון, אבל התשובה תהיה, קודם כל, יש את הפתרון במסגרת ההלכה ש... שנדבר עליו, שהוא מסכים איתך שהוא פתרון לא חלק, אבל יש פתרון מסוים. חוץ מנהג המדינה. ההלכה תסמוך על זה שהפתרון שלה הוא מנהג המדינה. לא, חוץ מנהג המדינה. אמרתי, יש פתרון נוסף שנכף נראה אותו, שהתחייבות כספית. אבל אם אתה לא מקבל את הפתרון הזה, שהתחייבות כספית, האפשרות תהיה או שבועה, גם דיברנו עליה קודם, או באמת מנהג המדינה, נכון? עכשיו, מה הרעיון? אבל זה לא, תראה, אני אגיד לך, זה לא סתם. זה לא סתם, בגלל שאני יכול לבוא ולומר, שברגע שמנהג המדינה הוא לעשות עסקאות גם בדברים שאין בהם ממש, אז כבר אין בעיה של חוסר גמירות דעת. כלומר, כשהלכה קבעה שאי אפשר לבצע עסקאות אלא בדברים ממשיים, ראינו את זה לפני שבועיים או שלושה, אני כבר לא זוכר, דיברנו על כך שיש פה חיסרון בגמירות דעת. כלומר, אין פה גמירות דעת מלאה. אם החפץ לא אצלך, אין גמירות דעת מלאה. זאת הסיבה. על ברגע באמת שהתנאי המסחר השתנו. המציאות השתנתה. מה שדיברנו לפני רבע שעה, על זה שאין תוקף להסכם להתגרש. נכון. אתה לוקח את זה לכל מיני הסוגיה, הגישה הזו, מושכת לכל מיני כיפורים, שבסוף מעוררים... כן. מעוררים, אני אגיד מעט להיות תחושת חוסר נוחות, אם במקום שרוצים שמבחינה אוטופית, המדינה תפעל לפי דין תורה. ואתה רואה שבדין תורה, בסוף, דין תורה לא הולכת לך. אני שומע. אני רוצה להבחין, אבל בין שני המקרים שראינו לגבי ההתחייבות להתגרש וההתחייבות לעשות אישה, נדבר על זה תכף, לבין עניינים מסחר. אין ספק שעולם הכלכלה והמסחר עבר שינויים, והיום העסקאות הן הרבה יותר מורכבות, והרבה יותר מופשטות, ולא שום ספק. והאפשרות הזאת שנתנה הלכה
לתת תוקף למנהג המדינה, היא בדיוק נועדה לדברים האלו. היות שהתורה ידעה שהכלכלה תתפתח והמסחר ישתנה, לכן נתנו את האופציה הזאת. זו אופציה, זו אופציה קיימת, שהיא נועדה להתמודד עם... גם הפתק הזה של לסמוך על מנהג המדינה, זה דבר שההלכה, לא, שלושה ספרים שלא עוסקים בהרבה מאוד נושאים מעבר לזה, לא רק במנהג המדינה. אבל בסופו של דבר, ההלכה כשלעצמה ובתוך עצמה לא מתאימה את עצמה למציאות הזאת, אלא רק מתאימה על איזשהו פתרון שהוא פתרון חירום כזה. נכון, ההלכה, ההלכה, ברור, ההלכה הזאת שאתה... למה אני צריך לתת את ההלכה למדינה? אז אני הולך את זה, אז אני הולך ישר... בסדר, אבל אתה לא יכול... אני הולך ישר לבית המשפט, ואני לא הולך לבית המדינה. לא, אני... כי בגלל בדיוק. לא בגלל זה. בגלל שכשאתה הולך לבית משפט, אתה נכנס פה לעוד נושאים שההלכה כן קובעת בהם דברים שהם שונים מדין המדינה. בנושא הספציפי הזה של תוקף ההתחייבות, בזה אתה צודק. בזה ההלכה אומרת, תהיה תוקף מדין המדינה, אבל יש עוד דברים, יש נושאים נוספים. אני אומר, בהחלט, בהחלט, יש, זו דוגמה, זו דוגמה, ויש דוגמות נוספות, ששינוי תנאי המסחר והכלכלה, מאז, לפני 2000 שנה, עד היום, כן, השינוי הזה הוא בהחלט מחייב שינוי גם בכללים לגבי קניינים. ומה הצינור שדרכו אתה עושה את השינויים האלו? לגבי זה הצינור, מנהג המדינה, זה הצינור. לגבי הנושא של גירושים ונישואים, דווקא שם אני חושב שהתוצאה יותר צודקת היא דווקא לא לתת תוקף. אגב, למיטב ידיעתי, גם בחוק זה ככה. אם יהיה חוזה, שבו אדם מתחייב לשאת אישה, ואחד הצדדים ירצה להפר אותו, לעניות דעתי, בית המשפט לא ילך על עקיפה. ילך אולי על פיצוי, על תרופות אחרת, לא על פתרון של אכיפה. זה לא הגיוני לכפות על בני זוג להתחתן, רק בגלל שהתחייבו חוזית להתחתן. לא הגיוני. אוקיי, בסדר, הרוטציה זה משהו אחר. אני רוצה להביא... נכון. אני אומר, הרוטציה זה משהו אחר, אבל לגבי הנושא, אותו דבר לגבי גירושין. גם לגבי גירושין. אולי זה קצת שונה, אבל גם לגבי גירושין, הגישה היותר סבירה, שהנישואין והגירושין, הם יעשו מכוח העובדה שעכשיו בני הזוג מעוניינים בזה. ולא מכוח איזושהי התחייבות חוזית קודמת שמחייבת אותם לעשות דבר שהם לא רוצים. זה, יש בזה הרבה יותר היגיון בדבר הזה, וכשאנחנו מנסים אולי לבדוק מה עומד מאחורי הקביעה של התורה, שאי אפשר להקנות אלא רק דבר שיש בו משהו, אולי זו דוגמה שסיבה לזה, הסיבה הזאת, מעבר לעניין של חוסר גמירות דעת, מה שאמרת. אני חושב הרב שגם אם מסתכלים על קביעת הגמרא, שזה לא קניין וזה לא זה, זה היה מנהג המדינה דאז. אנשים אז לא קנו דברים שהם היו באוויר, לא קיבלו, לא היה להם גמירות דעת, זה הייתה המציאות, זה היה מנהג המדינה. אתה אומר שמחה שזה מנהג המדינה דאז, זה בדיוק מה שאמרתי. אתה רק חוזר על מה שאמרתי, שתנאי המסחר והכלכלה השתנו. זה בדיוק מה שאמרתי, תנאי המסחר והכלכלה השתנו, והיום המציאות הכלכלית שונה, ולא שום ספק. אז אם כן, מה הפתרון שמציע הרמב״ם בעניין זה? אז קודם כל במקור 6, בפרק דו 1 תתווה, כן, אומר הרמב״ם, שהמחייב עצמו בממון לאחר בלא תנאי כלל, אף על פי שלא היה חייב לו כלום, הרי זה חייב, שדבר זה מתנה היא ואינה אסמכת, כלומר, זה הנדבך שעליו בנו היסוד של הלכה י"ח, הנדבך הבסיסי ש... התחייבות כספית בלא תנאי, ולא חשוב מה הסכום שלה, היא התחייבות שיש לה תוקף הלכתי, היא לא נגועה בבעיה של הסמכתה, יש לה תוקף הלכתי. ואז על פי זה סעיף י"ח, הלכה י"ח. כשהיו חכמי ספרד רוצים להקנות בהסמכתה, כך היו עושים.
קונין מזה שהוא חייב לחברו 100 דינרים, לאחר שחייב עצמו קונין מבעל חובו, שכל זמן שיהיה כך או שיעשה כך, הרי החוב זה מחול לו מעכשיו. ואם לא יהיה או לא יעשה, הרי נתובעו בממון שחייב עצמו בו, ועל דרך זו היינו עושים בכל התנאים שבין אדם לאשתו, בשידוחים ובכל הדברים הדומים להם. כן, ככה אומר הרמב״ם, בעקבות זה גם פסק השולחן ערוך. לא כל כך ברור. אני אסביר עוד רגע. אני אסביר פסק השולחן ערוך, והרמה, שבמקום מספר 7, הרמה בסוף דברי השולחן ערוך, בשורה הרביעית, אחרי שהביא הרמה את דברי, אחרי שהביא השולחן ערוך את דברי הרמב״ם, מוסיף הרמה, בדרך זה מהני, בכל דבר ובכל עניין. מה הרעיון כאן? הרעיון הוא פה איזושהי, איך הוא מתחכמות מסוימת, שהופכים התחייבות מותנית להתחייבות לא מותנית. התחייבות מותנית היא אסמכתה. אי אפשר להתחייב התחייבות מותנית, היא לא תהיה תקפה. אז הופכים אותך להתחייבות לא מותנית. איך הופכים את זה להתחייבות לא מותנית? יוצרים פה בעצם שתי התחייבויות נפרדות. נפרדות. התחייבות א' של ראובן, שהוא מתחייב לשלם לשימון 100,000 שקל. זהו. בלי תנאי בלי שום דבר. התחייבות ב' של ראובן, שהוא מוכל על החוב שראובן חייב לו. אני דיברתי על ראובן, לא חשוב. במקרה שלנו, ראובן חייב לשימון, לא חשוב. התחייבות של שימון לראובן. ראובן חייב לשימון, כותב. שהוא מוכל על החוב שראובן חייב לו, אם ראובן יקיים את החוזה. ככה הוא כותב. זה כבר לא אסמכת, כי זה מכילה, מכילה על תנאי מועילה. התחייבות על תנאי לא מועילה, מכילה על תנאי מועילה. יש פה עכשיו שתי עסקאות נפרדות, לגמרי. ההתחייבות של ראובן היא התחייבות גמורה מוחלטת, וההתחייבות של שמעון היא התחייבות אחרת. אתה מחבר אותם יחד, יוצא לך התחייבות על תנאי. אבל היות שזה שני דברים נפרדים, כן, הרי מה אומר שיש כאלה שעושים את זה בשני שטרות נפרדים וכן הלאה, שתי התחייבות נפרדות, ממילא זה לא נחשב התחייבות מותנית, ולכן לא תהיה פה בעיה של הסמך. זה הרעיון שאומר פה הרמב״ם. בעניין זה, לשיטתו, שכל התחייבות מותנית היא אסמכתה. עכשיו, זה עצמו יוצר שני קשיים, שבהם אנחנו נסיים, רק נזכיר שני קשיים. מעבר לסרבול, אתה רוצה להגיד, מוישה, יש פה סרבול? נסכים איתך, יש פה סרבול. אנחנו הכנו במכון כתר, שהיה המון שנים, חוזה למכירת דירה, עם התנאי הזה. אני לא, עכשיו לא נספיק לקרוא אותו, נקרא אותו אולי בשבוע הבא. כן, יוצא פה סרבול. אבל יש פה עוד שני נקודות שאני רק אזכיר אותן, כי אנחנו צריכים לסיים. נקודה ראשונה, מה קורה במקרה של אונס? אם ראובן באמת לא קיים את החוזה, אבל אי הקיום נבע כתוצאה מאונס, או ניקח את הדברים בטרמינולוגיה של היום, הוא נבע ממצבים כאלו שלפי החוק הוא פטור בהם מלקיים את החוזה. נסיבות כאלו שלפי החוק פטור מלקיים את החוזה. מה יקרה במקרה הזה? האם ההתחייבות הכספית שלו תקפה או לא תקפה? מה יסוד הספק כאן? ההתחייבות הכספית שלו הייתה לא מותנה בתנאי. הייתה התחייבות מוחלטת. שמעון מחל. באיזה מקרה הוא מחל? הוא אמר, אם ראובן יקיים את החוזה, אני מוחל. בתכלס, ראובן לא קיים את החוזה. נכון שהיה מחמת אונס, אבל אומר הסמה, כן, עושה, אומר הנתיבות, אונס, כן, רחמן הפטרי, כך לביטוי. כלומר, אם אתה היית אמור לעשות משהו, ולא עשית אותו בגלל שהיית אנוס, אתה פטור. נכון. אבל לא אונס לא נחשב כמי שעשית. זה פותר אותך מלעשות. לכן, אם יש פה התחייבות חוזית, ואתה עכשיו אנוס, אתה פטור לקיים את ההתחייבות החוזית שלך, כי היית אנוס, אונס רחמן הפטרי.
אבל פה ההתחייבות שלך היא לא התחייבות חוזית. יש לך בעצם התחייבות כספית שלא תלויה בשום תנאי. התחייבות כספית מוחלטת. יש רק מחילה של הצד השני. מה אמר הצד השני? אני מוכל אם רובן יקיים את החוזה. האם רובן יקיים את המחילה? האם רובן יקיים את החוזה? הוא לא קיים את החוזה. נכון שהוא היה לו, בסדר. אבל אונס לא נשב כמי שעשה. אונס פותר, זה לא נשב כמי שעשה. אז רובן לא קיים את החוזה. יוצא מכאן בפטנט הזה, יכול למצוא מצב, שגם אם הסיבה לכך שרובן לא קיים את החוזה, היא מחמת אונס, עדיין סכום הכסף שהאסטרונומי שהתחייב עליו, יעבור לרשותו של שמעון. אפשר לשפר את המחילה שתהיה גם על תנאי שתהיה כאן. אנחנו בעזרת השם, שבוע הבא, נסגור את הנקודה הזאת, ועוד נקודה של דניאל בר מצרה, שלא הזכרתי. אז זה בעזרת השבוע הבא. שבוע הבא, השיעור שלנו, השיעור הזה, יעבור לשעה 9:30. מה לא טוב? אנשים...